בדויה וצילומי מסך מזויפים, פלסטיני מרמאללה עקץ מיליונים מישראלים מקבוצות בחירות בפייסבוק, בוואטסאפ וביד 2. איך הצליח הנוכל להשתמש בנהגי מוניות תמימים, לאיסוף טלפונים ותכשיטים יקרים, ולהפיל עשרות חיילים וקשישים במשך שנה וחצי בלי שיעלו עליו. שלום לירימי משה, מומחה למניעת מעילות והונאות. שלום. שלום וברכה. שלום, שלום. שלום. איך עבדה השיטה? קודם כל, אם שמתם לב, זו אוכלוסייה חלשה, 60 וחיילים, כאלה שהם לא שמים לב להרבה דברים. והוא שייט, כמו שאמר, ברשתות החברתיות, וחיפש הצעות של מחירות פריטים, במיוחד פריטים בעלי ערך. כנראה שניהל איתם משא ומתן, בקיצור יצר איזו אמינות, ומה שצריך זה להעביר את הכסף, אין בעיה. מצלמים צילום מסך של העברה בנקאית, אוקיי? אוקיי. ועכשיו הוא מתקשר אליהם ואומר, תראו, אני לא יכול להגיע, אני אשלח לכם מונית, והוא ימסור לכם את העברה הבנקאית, ואתם תמסרו לו את הפריט. זה נשמע הוגן, לא? לגמרי. נשמע מאוד מעניין. יופי. וזה מה שהם עשו. ואז הוא קיבל את הפריט, והם קיבלו כלום. וואו. זאת אומרת שהם הסתפקו, מה שאתה אומר, בעצם, באותו צילום בוואטסאפ של העברה הבנקאית. זה טבעי, לא? תלוי את מי אתה שואל. לא, כולנו מתנהגים ככה. רגע, אני רוצה לשאול, זה חור במערכת הבנקאית? לא, זה לא חור במערכת הבנקאית. הנושאים האלה מחולקים. יש כבר גם חור במערכת, נעבור לחור גם כן נדבר. אבל פה זה לא חור במערכת, זה בתהליך, התהליך הוא לא בסדר. אתה צריך לבדוק, איך אתה, שאלתי קודם, אם נותן לך כסף, כן? ניתן לך כסף, מי אומר שהכסף זה לא מזויף? אתם יודעים שבבנק, מי שנותן מזומן, זה עובר בדיקות. בדיקות כל הזמן. יפה, אבל אנחנו בינינו לא בודקים. זאת אומרת, אתה אומר, זה הבעיה בנו? בדיוק. שאנחנו צריכים לבדוק את אותה האסמכתה ששולחים בוואטסאפ, איך אנחנו נבדוק? את האסמכתה, אני לא יודע מה, היא לא מעניין אותי. אני צריך להתקשר לבנק שלי. בלי איזה, חוץ מזה, אני גם אומר לו שאני הולך להתקשר, אז ברגע שהוא רואה שאני כבר יותר מיומן, אז הוא מתנתק. ואז בעצם... הוא בורח. ואז לא קורה כלום, אני לא מפסיד את הפריט שלי, והוא... אתה יודע, הוא הולך לפרייר אחר. זהו, יש לא מעט אנשים שמנסים למכור את המוצרים שלהם ברשתות, לטובתם. בוא ניתן כמה טיפים באמת, איך אני יכול להבטיח שלא יעבדו עליי, הרי בסוף זה מה שאתה עושה. אז פשוט לוודא שאכן הכסף הוא נמצא בבנק. אוקיי. איך מוודאים את זה? מתקשרים לבנק. אבל פה אני שואלת אותך שאלה אחרת. הרי הוא משווק את עצמו בפייסבוק וברשתות חברתיות, האם זה לא אולי החובה? הוא לא משנה. אז איך הוא פונה? הוא מזדהה כקונה, קונה תמיד. והתפקיד של פייסבוק, הם לא יכולים למנוע את זה? זאת אומרת, כל אחד יכול לעשות את זה? הם לא יכולים למנוע. הם, קודם כל, הם לא כל כך מעוניינים. וזה החור במערכת בעצם. ברגע שזה יורידו פרופילים, הם חשופים לתביעות, וזה מוניטין וכו' וכו', לא כל כך מעניינים. דרך אגב, גם אם יעשו, בפן הטכנולוגי, הם ייפלו למלכודת אחרת, של ההאקרים. כן. כי ההאקרים ימצאו אצלם בתהליך הזה. וזה ההבדל ביני לבין ההאקרים. אני קורא לעצמי האקר, אבל אני האקר פיננסי, אני לא האקר טכנולוגי. כלומר, אתה באמת עוקב אחרי נתיב הכסף? בדיוק. ההבדל בין התפיסה של הסייברים, זה להתקין על בסיס העבר. כן. אני לא. אני נכנס בראש של הגנב, ומנסה לצפות. מצוין, אז אנחנו בעצם צריכים להיות גנבים כדי לצוד גנבים. תודה רבה לך. ואם אתם מסתבכים, ירימי, תודה רבה. משה ירימי, מומחה למניעת הונאות. תודה לכם.